שלום, עקב פניות לקוחות ברצוננו להסביר כיצד לתפעל את מערכות עומר בהפעלת המזגן בחדרי ממ"ד. ברצוני להמחיש נקודה מאוד חשובה. אין צורך לתפעל את מערכות עומר כל עוד אין הוראה של אטימת הממ"דים למצבים של לוחמה בלתי קונבנציונלית. הפעלת המזגן במצב רגיל תעשה בכל יום, פשוט להפעיל את המזגן ללא שום צורך בתפעול מערכות הניקוז של עומר. אני אפנה עכשיו להדגים את תפעול הברזים השונים בדגמים השונים של עומר. הברז השחור הזה, הברז מקבל את המים מהמזגן בצינורית, יש לנו ראש עגול ובתוכו חריץ. במצב שגרה, כיוון הזרימה הוא כיוון החריץ. היה ונצטרך לתפעל את המערכת למצב חירום של אטימה מלאה, מצב שבו המדינה תורה לנו לשהות בממ"דים אטומים לחלוטין, אנחנו ניקח מטבע ונסובב את הברז למצב 90 מעלות, כשהחריץ פונה כלפי מטה. לגבי הברז הזה, אנחנו ננתק את הצינור שמגיע מהמזגן, וננקז את מי המזגן לתוך כלי קיבול בתוך הממ"ד. יש לנו ברז זה, במצב שגרה, המים מגיעים אל הברז והולכים למערכת הניקוז. כאמור, במצב רגיל אין צורך לעשות שום דבר. במצב של אטימת הממ"ד כתוצאה מלוחמה לא קונבנציונלית, כל שעלינו לעשות, לשנות את הברז למצב הזה, לחבר צינור דומה לצינור המזגן אל הפייה הזו, ולנקז את המים אל חלל הממ"ד. את הברז האחרון, גם פה, כניסת המים תהיה אל הפייה הזו. יש לנו את הראש הצר יותר ואת ראש המערכת. גם בראש זה יש לנו חריץ. במצב ימין, מצב שגרה, זה המצב שבו אנחנו לא נוגעים, זה המצב שאנחנו מדברים עליו בימים אלו. ובמצב חירום אנחנו נסובב באמצעות מטבע את החריץ למצב חירום. יש פה חץ שמורה וכתוב מצב חירום. במקרה הזה אנחנו נחבר צינורית דקה יותר אל הפייה הזו ונרכז את מי המזגן לתוך כלי קיבול. אני רוצה שוב לחזור, אין שום צורך לתפעל את מערכות הניקוז במערכת עומר כל עוד לא נדרשנו להיכנס לממ"דים אטומים ולהפעיל מערכות אוורור וסינון אווירה.